פרק ח' וידבר אדוני אל משה לאמור, קח את אהרון ואת בניו איתו, ואת הבגדים ואת שמן המשחה, ואת פר החטאת ואת שני האלים, ואת סל המצות, ואת כל העדה הקהל, אל פתח אוהל מועד. ויעש משה כאשר ציווה אדוני אותו, ותקהל העדה אל פתח אוהל מועד. ויאמר משה אל העדה, זה הדבר אשר ציווה אדוני לעשות. ויקרב משה את אהרון ואת בניו, וירחץ אותם במים, וייתן עליו את הכותונת, ויחגור אותו באבנת, וילבש אותו את המעיל, וייתן עליו את האפות, ויחגור אותו בחשב האפות, ויאפוד לו בו. וישם עליו את החושן, וייתן אל החושן את האורים ואת התומים. וישם את המצנפת על ראשו, וישם על המצנפת אל מול פניו, את ציץ הזהב, נזר הקודש, כאשר ציווה אדוני את משה. ויקח משה את שמן המשחה, וימשח את המשכן ואת כל אשר בו, ויקדש אותם. ויז ממנו על המזבח 7 פעמים, וימשח את המזבח ואת כל כליו, ואת הכיור ואת קנו לקדשם. ויצוק משמן המשחה על ראש אהרון, וימשח אותו לקדשו. ויקרב משה את בני אהרון, וילבישם כותונות, ויחגור אותם אבנת, ויחבוש להם מגבעות, כאשר ציווה אדוני את משה. ויגש את פר החטאת, ויסמוך אהרון ובניו את ידיהם על ראש פר החטאת. וישחט ויקח משה את הדם, וייתן על קרנות המזבח סביב באצבעו, ויחטא את המזבח, ואת הדם יצק אל יסוד המזבח, ויקדשהו לכפר עליו. ויקח את כל החלב אשר על הקרב, ואת יותרת הכבד, ואת שתי הכליות, ואת חלביהן, ויקטר משה המזבחה, ואת הפר, ואת עורו, ואת בשרו, ואת פרשו, שרף באש מחוץ למחנה, כאשר ציווה אדוני את משה. ויקרב את אל העולה, וישמחו אהרון ובניו את ידיהם על ראש האיל. וישחט ויזרוק משה את הדם על המזבח סביב, ואת האיל ניתח לנתחיו, ויקטר משה את הראש, ואת הנתחים, ואת הפדר, ואת הקרב ואת הקרעיים רחץ במים, ויקטר משה את כל האיל המזבחה, עולהו לריח ניחוח, אישהו לאדוני, כאשר ציווה אדוני את משה. ויקרב את האיל השני אל המילואים, וישמחו אהרון ובניו את ידיהם על ראש האיל. וישחט ויקח משה מדמו, וייתן על תנוך אוזן אהרון הימנית, ועל בוהן ידו הימנית, ועל בוהן רגלו הימנית. ויקרב את בני אהרון, וייתן משה מן הדם על תנוך אוזנם הימנית, ועל בוהן ידם הימנית, ועל בוהן רגלם הימנית, ויזרוק משה את הדם על המזבח סביב. ויקח את החלב ואת עלייה ואת כל החלב אשר על הקרב, ואת יותרת הכבד, ואת שתי הכליות, ואת חלביהן, ואת שוק הימין. ומסל המצות אשר לפני אדוני לקח חלת מצה אחת, וחלת לחם שמן אחת, ורקיק אחד, וישם על החלבים ועל שוק הימין. וייתן את הכל על כפי אהרון ועל כפי בניו, וינף אותם תנופה לפני אדוני. ויקח משה אותם מעל כפיהם, ויקטר המזבחה על העולה. מילואים הם לריח ניחוח, אישהו לאדוני. ויקח משה את החזה, ויניפהו תנופה לפני אדוני, מאל המילואים למשה היה למנה, כאשר ציווה אדוני את משה. ויקח משה משמן המשחה ומן הדם אשר על המזבח, ויז על אהרון, על בגדיו ועל בניו ועל בגדי בניו איתו, ויקדש את אהרון את בגדיו,
ואת בניו ואת בגדי בניו איתו. ויאמר משה אל אהרון ואל בניו, בשלו את הבשר פתח אוהל מועד, ושם תאכלו אותו ואת הלחם אשר בסל המילואים, כאשר ציוויתי לאמור אהרון ובניו יאכלוהו, והנותר בבשר ובלחם באש תשרופו. ומפתח אוהל מועד לא תצאו שבעת ימים, עד יום מלאת ימי מילואיכם, כי שבעת ימים ימלא את ידיכם. כאשר עשה ביום הזה, ציווה אדוני לעשות לכפר עליכם, ופתח אוהל מועד תשבו יומם ולילה שבעת ימים, ושמרתם את משמרת אדוני ולא תמותו, כי כן צוויתי. ויעש אהרון ובניו את כל הדברים אשר ציווה אדוני ביד משה.